שם קודשך מי ישבת לבבוי שלא יכתב. היום, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אנו מתייחדים עם זכרם של ששת המיליונים מבני עמנו שנרצחו על ידי הגרמנים הנאצים עם מחשימם בין השנים 1939 עד 1945. אנו זוכרים בעירת כבוד את עוז רוחם של אחינו שמסרו נפשם על עמם בקדושה ובטהרה, את מאבקם המתמיד של המוני בית ישראל על דמותם האנושית ותרבותם היהודית. 6 מיליון יהודים, לא 100, לא 1,000, לא 10,000 ולא מיליון. 6 מיליון נשמות טהורות מהעם היהודי. נזכור ולא נשכח. בגטו היה אסור לצאת מהגטו. אז אני שימשתי לאבא שלי שאני רצתי קדימה ורואה אם יש גרמנים או אין גרמנים. אין גרמנים, הוא היה יוצא מהגטו ונשאר מאחרי כל קיר, מסתתר עד שאני הייתי מסמן לו להתקדם. ואני בסך הכל הייתי אז אולי בן 9. ופעם אחת תפסו אותנו הגרמנים, לא יודע מאיפה הם הופיעו, אז אבא שלי הוריד את הכובע. ירד גרמני מהפלטפורמה הזו והתחיל להרביץ לו. ואני רצתי, תפסתי לו את המגב, התחלתי לנשק לו ולהתחנן שיעזוב אותו, וככה הצלתי אותו עוד לפחות איזה שנה וחצי הוא היה בחיים. הגרמנים העלו את היהודים לרכבות מסע ושלחו אותם למחנות ההשמדה. בקרונות היה צפוף ומחניק. האנשים היו דבוקים זה לזה ובחו בשקט. באחד הקרונות נסע החזן המפורסם, הרב עזריאל דוד פג'. לפתע, פתאום נזכר הרב עזריאל במילים המוכרות. אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח אני מאמין. ואף על פי שיתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא. לא עברו דקות ספורות ומפיו של הרב בקה מנגינה מופלאה למילים אלו. והוא שר, בהתחלה שר לבד. אך לאט לאט הצטרפו אליו עוד ועוד אנשים שהיו בקרון. וכולם שרים ובוכים פעם ועוד פעם ועוד פעם. והנה, לרגע, עצר הרב את השירה ואמר, זהו הניגון של עם ישראל, זהו הניגון של הנשמה היהודית. כעבור מספר חודשים, הגיע ניגון זה אל האדמור ממוג'יץ, על ידי נער שהיה ברכבת וניצל. ישב הנער מול הרב וסיפר לו את סיפור הניגון. אמר הרב לאותו הנער, בניגון הזה ובמילים האלו יהודים יקבלו את פני המשיח. The last Seder in the Warsaw ghetto, there was one Moshele, the last Moshele in the Warsaw ghetto, asking his father, Ma nishtano? Moshel is asking all the questions. Heaven and earth stood still. The angels were afraid to make noise. And his father wants to answer Avodim Oyinu. Says, Tata Zisa, I have one more question of my own, and this is my question. I want to know, Tata Zisa, would I still be alive next year to ask you the Manishtana? Would there any Jews shall be left to ask?
the father answers, I don't know, I don't know, I don't know if I'll be alive, I don't know, I don't know if you'll be alive, but I know that there will always be one Moshe left somewhere, somewhere, asking the Manishtano. I don't know if we'll be alive, but I know one thing. Ki b'shem kodshecho nishbato lo.